הפגיעה. ראינו את הפגיעה. טלי, גם כשטועים מבקשים סליחה. טעית, טעית. איך לא, טלי? אבל איך לא טעית? אתה רוצה להגיד לי שהסרבנות לא הביאה אותנו לעברי פי פחת? לא הייתה סרבנות. לא היה טייס אחד שלא הגיע. טלי, לא הייתה סרבנות. אני לא מסכימה איתך. אבל אני רוצה להסביר לך, אם הייתה סרבנות, לא היינו מגיעים ליכולת של חיל האוויר. נכון. סליחה. בגלל זה אני אומר שצריך להגיד סליחה. לא הייתה סרבנות, לא תהיה סרבנות. סימון, אל תכניס אותי לזה ביום החשוב הזה. אל תכניס אותי. כי את הפגיעה בכשירות חיל האוויר, ויותר מזה אני אגיד לך, אני מאתמול לא עובר לי בראש. מאתמול. איזה דבר ואיזה מבצע אדיר. ובשם כל השמות, מה היה בשביל לאוקטובר? מה זה? איפה מטוס אחד? מטוס אחד. שאלת את זה את ראש הממשלה? שאלתי. והוא ענה לך? הוא לא ידע, הוא לא ידע. זו התשובה שהוא יגיד לך, הוא לא ידע. הוא לא ידע. אבל לגבי הטייסים, הגיע הזמן שנשים את זה מאחורינו ותגידו, סליחה, עמדה פה... טלי. טלי, את יודעת מה? עמדה פה לפני שבועיים... אז אני אומר על גלית. לפני שבועיים עמדה פה גלית והטיחה שוב בסרבנות של הטייסים. עמדה פה, לא עמדה בתאילנד. עמדה פה במליאה. אנשים שאמרו שהם לא התייצבו ויש פגיעה בכשירות לעיני אויבינו. די, אל תכניס אותי לזה. אני מבקשת. עם כל הכבוד. אז את לא תבקשי סליחה. בסדר. הכל. עם כל הכבוד. לאחר מה שאמרתי לגבי הטייסים, ואני מקווה מאוד שאותם אנשים כן יבקשו סליחה, תגידי, שלמה קרעי לקח לזכותו כשר התקשורת את ההצלחה של הביפרים? באמת, נו! סימון, אני